לנובו השיקה בתערוכה את הלנובו בוק, שהוא סוג של מחשב או טאבלט, קשה לי להגדיר, שהייחוד שלו, דבר ראשון, הוא בעיצוב ובמקלדת. כפי שאתם שמים לב, אין לו מקלדת פיזית, יש לו מקלדת וירטואלית. אני אתחיל טיפה בנושא העיצובי שלו. הוא ממש נראה כמו מחברת לכל דבר, הוא דק נורא. כאשר, כפי שאתם רואים, יש לנו את לחצני העוצמה, השקע לאוזניות, כפתור הפעלה. מאחור יש לנו את החיבור של המפורסם של לנובו, כמו רצועה של שעון. בצידו השמאלי יש לנו את ה-USB, את ה-HDMI ואת המגירה לכרטיס הרחבה ולכרטיס סים. המעבד בפתוחו הוא מעבד של אינטל עם זיכרון של 4 גיגה בייט רם ונפח אחסון של 64 גיגה בייט. אם נפתח אותו, נראה שכאמור המקלד למעשה יש פה מסך, אין פה מסך, כאילו זה סוג של מסך, זה משטח חלק לחלוטין שאין עליו שום כפתורים פיזיים, הוא פשוט מאוד, אין עליו כלום. ברגע שנלחץ על הכפתור אנחנו נדליק את המקלדת, ופשוט מאוד הוא נותן לכם להקליד כמו במקלדת רגילה. צריך להתרגל לנושא הזה, כי למעשה הוא, זה סוג של מקלדת וירטואלית. גדולה נוספת שלו זה אם אנחנו רוצים, אנחנו פשוט מאוד יכולים לחוות אותו ולהשתמש במקלדת עם עט שמגיע בערכה, שהעט בשני מאפיינים שונים. יש לה עט עם עט ממש פיזית, כמו שאתם יודעים לכתוב, תכף אני אראה איך זה עובד, ועם עט עם קצה וירטואלי, שכאשר אנחנו כותבים על המשטח, הוא פשוט מאוד מראה לנו על המסך בקטנה את מה שאנחנו ציירנו, או אם אנחנו רוצים, פשוט מאוד בערכה לנובו מספקת לנו מחברת שבגבה יש לנו מגנטים, ופשוט מאוד המגנטים נתפסים על המשטח, ואם אנחנו רוצים לשב ולכתוב, פשוט מאוד כל מה שאנחנו נתחיל לכתוב על הנייר מופיע לנו בקטן בצורה מיידית. ממש בצורה קלה ואינטואיטיבית, מאוד נוחה, ובלחיצה פשוטה אנחנו שומרים את המחברת הזאת, את הנייר. יש לנו גם נייר פיזית וגם יש לנו את המסמך עצמו ככתוב, עובר בצורה מאוד חלקה ומאוד מהירה. אז כאמור, זהו הלנובו בוק, שבהחלט אני חייב לציין שהוא מוצר שנראה מאוד מרשים. מעניין עד כמה הרעיון של המקלדת הווירטואלית יתפוס.